ושם יש בית חב"ד. מה יש? בית חב"ד. כן. והם באים בתור אנשים דתיים, והם שואלים שהם אומרים, הכוונה מבחינת ההלכה, שהרבי לובביץ' הוא נביא, והוא משיח, והוא חי, וכן הלאה. אז אמרתי להם, אוקיי, תביאו לי כל מיני ראיות הלכתיות, אני רוצה לדעת איך אתם אומרים כזה דבר, אני עומד בישיבה, אז אני רוצה לבדוק את זה. והם הביאו, אז בעקבות זה ניסיתי, על ידי שאל את הרב באתר שלך באינטרנט, לשלוח אליך שאלה ולשאול אותך אם אני יכול לדבר איתך על זה, או לפגש עם מישהו אחר שמבין בנושאים האלה, כדי שאני אוכל להבין את זה דוגמה. יש אצלנו הקטע מומחה גם באתר האינטרנט של שופר, ואם תעשה שם על משיח וכו', תקבל הרבה תשובות. ראיתי. ומה היו התשובות? אז לדוגמה לגבי נביא, אז הרב אמר שיש את הרב מלובביץ', שהוא אמר לדוגמה שלא יפלו טילים ממלחמת המפרץ ונפלו, סתם דוגמה אחת. נכון. אז אני שאלתי, אני בדקתי ספרים של הרבי, פתחתי וכן הלאה, לא ראיתי שהיה כזה דבר. אני כן, מה שאני כן ראיתי זה שחב"ד פרסמו את זה בארץ, יש את מנדי ברוד שהוא דובר חב"ד, והוא פרסם את זה בעיתון של חב"ד, שלא יפלו טילים, הרבי הבטיח שלא יפלו טילים. כן? נכון. אז התקשרתי אליו, שאלתי אליו, אמרתי, הנה, אתה רואה, אתה אומר שהרבי הוא נביא וכן הלאה, אז אני בדקתי, והנה הרבי, הרב אמנון יצחק, אומר שככה עשית, האם עשית כזה דבר? הוא אמר, כן, ככה עשיתי. אבל זה פשוט ככה, הרבי אמר שארץ ישראל זה המקום הכי בטוח שיש, אנחנו עשינו אחד ועוד אחד, לא יכול להיות שיפלו טילים, ואנשים לא ימותו, אז אנחנו פרסמנו, שלא יפלו טילים, אבל באמת, אם תבדוק בספרים, והספרים של הרבי ידועים בכל העולם, וגם השיחות של הרבי הוא לא אמר לנו, היו באים אנשים מכל העולם לשמע אותו, אז תראה שאף פעם הוא לא אמר כזה דבר. גם רוני מילו, שעכשיו הוא כבר פרש מהכנסת, הוא בא לרבי, ככה הוא אמר לי, אמר לו כזה דבר, אני שר, אני שר בכנסת בזמנו, בחטא המפרץ, אני מחלק את המסכות אבך. איך אתה אומר לחסידים שלך לא לגלח את הזקן, כי לא יפלו, מה שהוא כן אמר, רבי לובביץ' אמר, שלא יפלו טילים כימיים, כן? איך אתה אומר כזה דבר? אני, אחרי זה, אתה צריך להאמין שאתה מסכן את עם ישראל, על ידי זה שאתה אומר שלא יפלו טילים כימיים. אז הוא אמר לו, איך אתה אומר כזה דבר? אז אמרתי, אוקיי, אז מה לגבי זה? אתם פרסמתם שלא יפלו טילים. אז הוא אומר לי כזה דבר, אני פשוט שמעתי מהרבי אומר, וגם אחרים, שארץ ישראל זה המקום הכי בטוח שיש. אנחנו עשינו אחד ועוד אחד. יפלו טילים, אנשים יהרגו. אז לא יפלו טילים. אם אתה תמצא לי מקום אחד, או עד אחד, כי הרבי כל שיחה שהוא אומר, הוא אומר את זה לרבים, וגם הכל מוקלט וכן הלאה. כי אז בעצם אף אחד לא מת בכלל, אף פעם לא מתו אנשים, אף אחד לא מת, כולם חיים. מה ההבדל בין נפטר לנפטר, בין מת למת, בין צדיק לצדיק? אתה מבין? הם אומרים שלפי הגמרא, תענית ה' עמוד ב', כן, בין חי, בין מת, יעקב אבינו לא מת. אנחנו יודעים שיעקב אבינו לא מת, מה זרעו בחיים, אפו בחיים, אז מדובר בזרעו בחיים. ואין להקיש מזה לזה. יש כל מיני ורטלח שהם לוקחים מפה ומשם. אתה מבין? אז פעם אמרתי לחבר'ה הטובים, אמרתי להם שכתוב ברמב״ם, שמצטטים את הרמב״ם, והרמב״ם לא מדויק בכלל על הרבי, אבל לא משנה. אז כתוב שהרמב״ם אומר מפורש שמלך המשיח ימלוך, ימלוך, שים לב, ימלוך על עם ישראל, ואחרי זה הוא ייפטר, ובנו ימלוך תחתיו. אני הסתכלתי בהלכה, לא ראיתי את זה. נכון, אבל זה כתוב במשניות, לא בהלכה. אז אני מדבר על פי ההלכה, כבוד הרב. מה לעשות שהרמב״ם כותב גם במשניות? אוקיי, בסדר, אבל הרמב״ם זה אותו הרמב״ם. כן, ודאי. גם אם הוא כותב ביד שמאל וגם אם ביד ימין, גם אם בספר וגם אם על נייר. וגם אם הוא אמר בעל פה, ואם תרצה, אני אראה לך את המקור. אני בוודאי, קודם כל אני רוצה, באמת, אני שואל... יום, ואז מה, ואז מה? אז אני אקבל, לא, אני פשוט רוצה, אנשים שאני עכשיו... אין בעיה. בוודאי שמלך המשיח ימלוך, זה גם אין פה... יפה. הם לא אומרים שהרבי הוא מלך המשיח, אומרים שהוא יהיה, הוא כרגע בחזקה. אה, שהוא יהיה? שהוא בחזקה כרגע. טוב, אפשר להגיד מה שאתה רוצה, זה לא בעיה. אבל זה דברי נביא, הוא עצמו אמר בתור נביא, שהוא יהיה מלך המשיח. מי אמר שהוא נביא? הוא אמר שהוא נביא? לא, כן, הוא אמר שהוא נביא. איפה כתוב? ספר שופטים. הוא אמר שהוא נביא? כן. אני יכול להביא לך את הספר, אני יכול להביא לך את הספר. הוא כתב ספר שופטים? לא, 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 לא כתב ספר שופטים, יש שיחות של הרבי, כן? השיחות של הרבי... את השיחות לא הוא כתב, כתבו בשמו. והוא עבר עליהם ועשה הרבה. כמו ברודי שכתב. לא, לא, לא אותו דבר. ואז יגידו ככה וככה, אתה מבין מה? לא, לא אותו דבר, לא, אני אגיד למה זה לא אותו דבר? כן, כן. כי השיחות האלה, לא כמו מנדי ברוד, לדוגמה אצלך היה כזה מקרה שלפני כמה שנים אז עשו עליך, אלה החסידים שלך כתבו שאתה עושה הרצאה להומור ואטרקציה על 93 חללי מטוסים שנהרגו, ואתה הסברת לא, הם טעו.
אני לא התכוונתי לכזה דבר, והם לא השליחים שלי. לא, לא, הם לא טעו, הם כתבו מה שהם רוצים, אני לא שותף לזה. אותו דבר, מנדי פרוט כתב מה שהוא רוצה. לא, לא, לא דומה. זה דומה, למה? לא, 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 לא. רבי לא אמר ש... לא, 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 לא. אני אגיד למה לא דומה. מה שיכולים להזמין לא מיוחסת אליי. כל אדם יכול לכתוב מה שהוא רוצה, גם בעיתון כותבים עליי. אבל זה לא מיוחס אליי. מה שיוצא משמי, בשמי, על ידי, או מידי, אני אחראי. אני לא אתן בעולם שיוציאו דבר בשמי כשאני לא בדקתי ואישרתי. הבנת? זה ההבדל. כן, כן, הבנת. אז אני אחראי. לא נותן אפשרות כזאת. אם נותנים אפשרות שיצאו שיחות ואחר כך הסבירו כלאחר יד. לא, לא, רגע. שככה היה וככה אמר וככה הבנו ואחד לאחד וקודם השתמשו בשמו ואחר כך ככה ואם הדברים יוצאים בצורה פרועה כזו וצריך להסביר אחר כך זה גרוע ביותר. נכון אבל זה לא מה שהיה. עוד פעם. לא משנה, אני לא נכנס לדקדוקים. הספרים האלה, דבר מלכות זה הספרים שלו, אחרי שכתבו את זה החסידים הוא יגע את זה, עשה זה הערות. אני אסביר. כל מילה ולא הוא עבר. לא ישנה שום דבר. זה לא דומה. לא ישנה שום דבר, הנקודה היא פשוטה. הרמב״ם אומר מי יכול להיות בחזקת משיח? מי שיבנה את בית המקדש? זה משיח ודאי. מי שיקבץ? חזקה לא יבנה את בית המקדש. ודאי, זה מלך בית דוד, יקוף כל ישראל, וילחם מלחמות השם. מלחמות השם יבנה בית המקדש. לא בחזקה, בחזקה לא. ויקבץ נדחה. זה בוודאי. זה כן, אז אני אומר, תקשיב. לא, אבל אתה אמרת בחזקה. אז אני מסביר. זה יהיה... מי שיבנה את בית המקדש ויקבץ נתחי ישראל הוא ודאי, נכון? כן, לא אמרתי מי ודאי. רגע, מי שבחזקה ולא בנה ולא קיבץ מה הוא? זאת אומרת שבחזקה עדיין. אז הוא לא ודאי, שלום. לא, לא אמרתי שהוא ודאי, אמרתי בתור נביא. בתור אז נביא מה הוא כן עשה? איזה מלחמות השם? יפה, מלחמות השם שולח חסידים לדוגמה ולרוסיה. זה מלחמות? כן. אז אני נלחם מאוד. נכון, אתה נלחם? אני אומר שאני משיח? לא, למה אתה לא אומר? למה אתה לא אומר? אתה יודע כמה דברים? אתה לא מזרע דוד. אתה יודע כמה דברים? אני לא מזרע דוד? לא יודע. איך אתה קובע? לא, אני אומר, אני לא יודע. אני דווקא משבט יהודה, למה אתה אומר שלא? אז כל הכבוד, ברוך השם, הלוואי ונזכה. כן, אבל מה שאני... לא, אבל לא משנה, אני רק אגיד לך דבר אחד. אוקיי. אני לא אומר שאני נביא, למרות שאמרתי הרבה דברים שיצאו נכונים, וכמעט ולא תמצא אותי בדברים לא נכונים. לא דומה אבל, הוא אמר שלא ייפלו טילים כימיים. מי הוא אמר? הוא אמר שיגמר מלחמה בפורים. ואני אומר לך שיפול אטום. אז מה עכשיו? בסדר, אבל זה לא נביא, אתה רואה את זה. אתה רואה את זה בחדשות. אני רואה איפה אני רואה אטום. אתה רואה בחדשות שהוא מכריז. אני רואה בחדשות. כן? הבנתי, אני רואה בחדשות, הבנתי. הרבי ראה בחדשות שלא ייפלו טילים כימיים? הבנתי, הבנתי. לא ראה את זה בחדשות. אני לא אכנס איתך. אני רוצה, אפילו לא רוצה, אני רוצה בפומבי, זה מה שרציתי. אז אני אסביר לך, אני לא אכנס איתך לסוגיה הזאת, כי היא מיותרת. מי שרוצה להאמין ככה, שיאמין מה שהוא רוצה. זה על פי ההלכה כבוד הרב. זה בכלל לא על פי ההלכה. אז תוכיח לי שזה לא על פי ההלכה. בכלל, אני לא צריך להקשיב. אני לא צריך להוכיח את זה. טוב, בסדר. בכלל לא צריך להוכיח. אני שאלתי, זכותך. הדברים מוכחים מצד עצמם. אני יכול להיפגש לך בצורה אישית, לא בפומבי, אין לי בעיה. אין שום בעיה. אפשר אבל? אפשר להיפגש לך בצורה אישית? לא, אני לא מבזבז זמן על זה. טוב, אוקיי. אבל בעזרת השם, אם תרצה, אני אפנה אותך לאנשים שיסבירו לך בעריכות. כן, אין שום בעיה. אז אני יכול להשאיר פרטים? כן, ודאי. אוקיי, תודה רבה. זה מה שאני רוצה. תהיה בריא.